ארגון ותיק יותר שהיה בתחום עוד לפני הקורונה הוא יד שרה. יד שרה תמיד החזיקה ציוד נשימתי, גם מחוללי חמצן. ופתאום עכשיו בקורונה הביקוש לדבר הזה בטח עולה. מה זה עולה? עולה דרמטית. הבאנו לכאן אלפים. אלפי מחוללים של 5 ליטר, 10 ליטר, וכמובן בלוני חמצן. וברוך השם, בגל הראשון, השני והשלישי, הגענו ל-28,000 חולי קורונה, אבל הם נשארו בבית. כל מחולל מחובר פה למערכת מחשוב. ביד שרה, משילים ציוד רפואי, אבל לא עוסקים כמעט באשפוז ביתי, מלבד באזור ירושלים. מדד הביקושים למחוללי החמצן שלהם בכל הארץ מטפס בהתאמה לגלי הקורונה. כמה מחוללי חמצן עכשיו יש בחוץ, אצל חולי קורונה? בחוץ ברגע זה 2,890 מחוללי חמצן נמצאים אצל חולי קורונה בבתים. כלומר, נגיד אפילו אם שליש מהם היו מגיעים לבתי חולים, זה כמעט 1,000 חולים נוספים מושפזים. היום ונורא. בתי חולים היו קורסים. ובדיוק כדי להקל על הספיקה בבתי החולים, משרד הבריאות הודיע שיפעל להרחיב את האשפוז הביתי, ובעיקר למסד אותו דרך קופות החולים. לפי הנתונים שקיבלנו הבוקר מהקופות, במכבי יש 3 חולי קורונה באשפוז ביתי, במאוחדת 14, בכללית 17, ובקופת חולים לאומית 9. סך הכל 43 חולי קורונה באשפוז ביתי דרך קופות החולים. מנתוני משרד הבריאות הנתון גבוה מעט יותר, 61, בכל מקרה מספר לא גבוה ביחס לנתונים הלא רשמיים שמחזיקים ארגוני החסד. מדברים עכשיו על אשפוז ביתי, מישהו פנה אליכם, דיבר איתכם על המערך הזה שלכם? לא. לא, אנחנו בקשר עם גם משרד הבריאות, גם משרד הביטחון. אנחנו מציעים את היכולות שלנו, וליצרה יש את היכולות. זאת אומרת, זה הארגון היחיד שיש לו היום יכולות להשפז אנשים בבית עם כל הפסיליטי. עם מחולל, עם מיטה, עם מנוף, עם קורסה, עם ציוד נשימתי, עם סיפאפ, עם כל מה שהוא צריך כדי להחלים בבית. אנחנו מקווים שבאמת הגורמי המקצוע יאמצו את העניין. טיפלתי בחולי קורונה בבית חולים וטיפלתי בחולי קורונה בבית, והיו לי לא מעט מטופלים שראיתי אותם בבית החולים וחשבתי שהם היו בבית, והם מקבלים את אותה תמיכה שהם מקבלים בבית חולים. חוויית האשפוז שלהם, איכות החיים שלהם וגם בסוף אורך החיים שלהם היה הרבה יותר טוב אם הם היו בבית. זה אותו מטופל ששוכב במיטה ויכול להיות עם פיג'מה של בית חולים ולא מקבל את היחס, שוב, בגלל העומס הגדול מאוד, ולראות אותו בבית על הספה שלו, מקבל חמצן, אם זה צריך משהו בבריד, מקבל משהו בבריד, ויושב בסביבה הטבעית שלו והוא נראה אחרת לגמרי. מחולל, חמצן, פשוט תבואו לקחת. יש מספיק. כמה יש לך פה חתיכות? יש לנו פה מאות מחוללים. יש לנו בשפע, אפשר לשחרר היום את הלחץ מבתי החולים. עכשיו, חבל על כל רגע. כבר קופת חולים שרוצה עכשיו ללכת, לקדם את העניין של אשפוז ביתי, אתה אומר מכשור יש. כל הזמן היינו עם אצבע על הדופק, ויש לנו מחוללי חמצן, אפשר לבוא לראות. פשוט לקחת. כל מחולל כזה זה יחידת אשפוז פחות בבית חולים.